ג'ני מור חיים, זכרה לברכה, שאחת מהאנשים שרצח שמעון קופר, ועם עורכת הדין מיכל זמרת שמייצגת את בנותיה של ג'ני מור חיים שלנו. הייתם בבית המשפט? כן. ליוויתם את כל התהליך, ואיזו תחושה הזו של עשיית צדק אחרי כל השנים? של עשיית צדק, הרי אמא שלי מתה ואנחנו רצינו להגיע למקום שאנחנו מבינים בדיוק מה קרה שם. וזו הרגשה של גאווה שהגענו למקום שרצינו ולדעת בדיוק מה קרה. כי צריך להסביר את השיטה של שמעון קופר. הוא היה מסמן, מרעיל בכדורי שינה את אנשים, ובעצם כך גורם אותם, מבלי שזה משאיר איזשהו סימן. נכון, זה אחרי שעבר הזמן, אנחנו גילינו את זה. עם הזמן אנחנו לא ידענו שזאת השיטה. מתי התחילו סימני האזהרה? מתי הבנתם שמשהו לא בסדר? כל הזמן הוא טשטש את הראיות שלו עם שקרים, שנים על גבי שנים. בילדות שלנו הוא סיפר דברים שאסור היה לנו לדבר עליהם, ולאט לאט פתאום התווספו סימני שאלה, שהתחלנו לשאול שאלות, ופתאום עשינו אחד ועוד אחד. כל הזמן אמרתם, אני מהשב"כ, אני מצה"ל, אני נעלם לפה, למשימות. מביא כסף כשלא ברור מהיכן מגיע. את חשדת בו? כי אז הייתי ילדה בת כמה בעצם, כשהוא נכנס לחיים שלכם? הייתי בסביבות גיל 9, משהו כזה. בתור ילדה זה לא, אנחנו ב-40 חברים, אבל בבית כאילו זה לא הרגיש אווירה של בית רגיל. אני, כשגדלתי יותר, לא שאלתי כי לא רציתי להעיק על אמא שלי, אבל הרגשתי שיש פה איזשהו משהו שלא רגיל, שכנראה משהו מוסתר. שיש דברים שלא מדברים עליהם, נכון? שמעון תכנן את המוות של ג'ני מראשית הניסויים. צריך להבין את זה. שמעון עבד בשיטה, לא רק של כדורים. שמעון הכין את האישה הבאה בקנה, ועבד ותכנן את המוות של כל אחת מנשותיו במשך שנים, תכנון מדוקדק. הוא תפר מסמכים שיעזרו לו גם לקבל אחרי כן כספים ורכוש, והוא הגיע לנקודת המוות כאשר כבר כל סיפור המוות לפני זה תפור. דיכאון, רצון להתאבד, סיפורים שהוא כבר תפר, הרים טלפונים לתוכניות רדיו וסיפר. במקרה של ג'ני, אמא של שרית ורינת, ז"ל, הוא תכנן שני ערוצים. הוא תכנן ערוץ אחד של בעיות רפואיות, בעיות נשימה. ערוץ שני של התאבדות. שני הסיפורים נתפרו בדייקנות, והוא טפטף לכולם סיפורים על כאילו שלא מצליחה לישון בלילה, והוא ישן לידה בלילה, ולכן צריך כדורים. ומצד שני הוא קרא לכל מיני חברות שלה, אפילו שבועיים לפני המוות, קרא לחברה בטענה שהיא כרגע ניסתה להתאבד, שהחברה הגיעה ולא ראתה כלום. והמניע הוא להשיג את הירושה, את כספי הירושה של אנשים. למרות שאנחנו לא מדברים פה על נשים, כלומר, על מה אנחנו מדברים כאן? תשמעו, הוא תפר את הדברים, זה סיפור הזוי, תבינו. למשל, לפני מותה של ג'ני, האישה השלישית, הוא שכנע את ההורים של ג'ני להעביר את הדירה שלהם על שמה של ג'ני. כשהוא יודע שתפורה לו כבר צוואה שהוא מקבל הכל. בשביל לקבל את הדירה. בשביל לקבל את הדירה של ההורים שלה. את הדירה של ג'ני בקיבוץ, הוא הודיע לכולם וגם החתים אותה על מסמכים שהוא השקיע מכספו בדירה הזו. בית המשפט הפך את הצוואה הזו? אני מייצגת גם את העיזבון וגם את הבנות. אנחנו כרגע בהתדיינות, בית המשפט עצר את הכל כדי לחכות להכרעת הדין. כי לזה קוראים הרצח וגם ירש, יש כאן מצב באמת פסיכי שבית המשפט הרשיע אותו ברצח והצבא בעצם הורה להעביר את הרכוש. נכון, אנחנו צופים שהוא לא יקבל דבר, אנחנו צופים שבית המשפט לא ייתן לו אגורה אחת מהירושה הזו. חוק הירושה סולל לנו את הדרך, חוק ירושה מבהיר במפורש. אנחנו חייבים הרשעה. פה הייתה הרשעה פה אחד בפסק דין מנומק, 330 עמודים, ברצח של שתי נשים. אנחנו לא רואים פה איך
את זוכרת לצרף את השיחה האחרונה איתו? שלך איתו? המפגש האחרון אני מניח היה בבית המשפט. הוא פנה אליכם, אמר לכם משהו? הוא ניסה תוך כדי המשפט לזרוק כל מיני הערות, אבל ממש לא התייחסנו כי לא שווה. מה, הוא פסיכופת, הוא משוגע, איך היית מגדירה את זה? הוא רוצח. זו מילה מספיק שמכילה את כל הדברים האלה. זה דבר שלא יתואר. לא תיארתי בחיים שאני אגיע לסיטואציה כזאת, ואני באמת מרגישה שזה לא חיים שלי, שזה משהו ששומעים על מישהו בחדשות והם אומרים לי, זה סיפור מטורף, פתאום זה נמצא אצלך בבית ואתה צריך להמשיך לחיות בזה. צפית שהמשטרה תפתח שוב את התיק אחרי התחקיר שהיה בתוכנית, בטלוויזיה? זה מאוד עזר. זה פתח דלתות, וכאילו בעזרתם כל פעם ידענו עוד פרט שזה מאוד עזר למשפט בסופו של דבר. בעזרת הטלוויזיה? כן. את חשדת כל הזמן שהוא רצח אותה, כן, בפה מלא לא יכולנו להגיד, כי זה היה אסור שיש שהוא מואשם. אבל איך הרגשת את זה? הרי לכאורה, אם לקחה כדורי שינה ונפטרה, לכאורה. נכון, ואני הכרתי את אמא שלי ואני יודעת, אני הכרתי אותה שאין מצב בעולם שתתאבד, ולא האמנתי גם שזה כשל לבבי, כי בן אדם הייתה בריאה, ומשחקת כדורסל, ועושה כל דבר רגיל, ככה שלא היה שום סיכוי בעולם שזה אחד מהדברים שהוא אמר שהם. אז אתמול אחרי ההרשעה, אמרת לה איזה משהו? אמא שלך, סיפרת לה? שהנה, אני מקווה שאת רואה מה אנחנו עושים בשביל אחרי שנלחמנו לדעת את האמת, ושכולם ידעו את האמת. הצלחת איזושהי נשימה ולהגיד, הסיפור הזה אולי לא תם, אבל לפחות הגענו לאיזושהי כן, אז הייתה איזה הנחת רווח. וירדה אבן גדולה מהלב. יצרתם קשר עם המשפחה השנייה לאורך התקופה הזו? לא, ואני גם לא חושבת שהם רוצים את הפגישה. זאת אומרת, יש שני סיפורים נפרדים, אמנם אותו רוצח והכל אותה שיטה כאן. מה הלאה גזר דין ב? לא, אנחנו ממתינים לגזר הדין, אבל אני חייבת לומר שמבחינתנו הסיפור פה לא נגמר, הוא רק מתחיל. אנחנו מתכוונים להגיש תביעה אזרחית נגד שמעון קופר, אנחנו מתכוונים להגיש תביעה אזרחית נגד הרופאה המרדימה, שסיפקה לו את האמפולות, ונגד עוד גורמים הרופאה המרדימה הורשעה גם היא? היא הורשעה, היא הודתה והורשעה. היא הייתה נדבך מרכזי בהרשעה של שמעון קופר. יש פה מקום לתביעה נגד המשטרה כאן? אולי איתנו את הקלוקל? אנחנו נשקול תביעות נגד עוד גורמים. המשטרה, אני חייבת לומר שההתנהגות שלה בתחילת הדרך הייתה קלוקלת, אבל במהלך הזמן, בזכות החוקרת מאוד אמיצה טל בן אבן, היא עשתה את העבודה. היא עשתה את העבודה, וזה אומנם היה באיחור, והיו פגמים ראייתיים בגלל זה, אבל הם עשו את העבודה ובאומץ. אני חייבת לציין, וזה אולי מסר לכם, לתקשורת, לעיתונאים, את עבודתו של אורי אסנהיים. תשמעו, בזכות עבודה של עיתונאי אחד אמיץ, שהניח את הצוואר שלו, הוא גם נתבע תביעה דיבה. בידי שמעון קופר. בידי שמעון קופר, זה דרך אגב מה שעזר לפתוח הכל, כן? כי ביום השני לחקירות של שמעון קופר פתאום התייצבו גם שניים מהמשטרה והתחילו לשמוע עדויות והבינו שיש סתירות והבינו שחייבים לפתוח בחקירה סמויה. שם זה נפתח. אז בזכות עבודה עיתונאית אמיצה, עבודה שלא נעשתה על ידי המשטרה, בסופו של דבר הביאה להרשעה ברצח פה אחד, ברצח של שתי נשים. הצדק נעשה גם מאוחר. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו נצא להפסקת פרסומות, אחר כך לדבר על